האי הקסום זנזיבר שוכן באוקיינוס ההודי, כ-35 קילומטר מחופי טנזניה, אליה הוא משתייך. חופים של חול לבן ולגונות טורקיז מקיפות אותו, וביחד עם שוניות אלמוגים צבעוניות, יער גשם יפהפה ואוכלוסייה צבעונית ומסבירת פנים, אין פלא שהאי פופולרי כל כך בקרב צוללים מכל רחבי העולם. אל הצילות יוצאים בדרך כלל בסירות דאו מסורתיות, המסוגלות להגיע כמעט עד לקו החוף, ואת הציוד, הצוות המקומי מעמיס על הסירות עבורם. ההפלגה לעבר אתרי הצלילה לאורך החופים הקסומים של צפון האי היא חוויה בפני עצמה. הים שקט, הרוח נעימה, וטמפרטורת המים מזמינה אותנו לטבול בתוכם. אנשי הצוות שלנו מסבירי פנים ועורכים תדרוך לפני כל צלילה על הספינה. Good morning. My name is Imdogo. The boat crew today is Comboy's assistant is a captain. Salmini is assistant captain. Hello. כמו במרבית האוקיינוס ההודי, המים עשירים בפלנקטון וחומרי הזנה, ושונית האלמוגים נהנית מתנאים טובים. להקות דגים שוקקות חיים ושונית אלמוגים בריאה ויפה הן אטרקציות אמיתיות באתרי הצילה של זנזיבר. גם לצבי הים שמור מקום של כבוד בצילות בזנזיבר, והם נפוצים כאן מאוד. במיוחד נפוץ צב הים הירוק, אשר במקומות רבים בעולם הוא נדיר, ולמעשה נמצא בסכנת הכחדה חמורה. כ-600 מיני דגים חיים בחלק זה של האוקיינוס ההודי, והמגוון הזה נראה היטב בשונית. הכפר נונגווי הסמוך מספק הצצה מרתקת אל החיים של התושבים בזנזיבר. מרבית האוכלוסייה המוסלמית והשפה הנפוצה כמו במרבית חופי מזרח אפריקה היא סווהילית. הצורך במשפחה גדולה מסייע לבני הכפר להתפרנס, והדייק הוא מקור פרנסה עיקרי של תושבי האי. סירות הדאו שעל החוף נבנות משלב חיתוך העץ, הכנת המסמרים, הקידוח וחיבור הלוחות בכלים מסורתיים ובעבודת יד. הסירות מפליגות בעזרת מפרס גדול ועשוי מבד יוט ענק ומשמשות להעברת סחורות ולדייג. מסורת זו בת מאות שנים עוברת מאב לבן. האי זנזיבר מוקף בשמורות טבע ימיות, שתיים מהם נמצאות בצפון האי, שמורת מנמבה ושמורת האי טומבקי. האי מנמבה הוא למעשה אטול, כלומר שונית אלמוגים טבעתית, שעל גבה נלכדו חול וסחף לכדי יצירת אי, והוא מהווה אתר מרכזי לכינון ולדגירה של צבי ים. אזור זה גם חביב מאוד על להקות דולפיני בר משלושה מינים שונים, שבהחלט עשויים להצטרף לסירת הצוללים ואף לצוללים עצמם בזמן הצלילה לשחייה משותפת. בחודשי הקיץ שלנו, מיולי ועד ספטמבר, האי נמצא גם הנתיב הנדידה של לוויתנים גדולי הסנפיר. זנזיבר
אנו מפליגים מערבה מעיר הבירה סטון טאון אל אי בית הכלא צ'אנגו איילנד, בנתיב המסורתי שהוביל בעבר עבדים ומתנגדי משטר לכליה. האיש ששימש בעבר לכליה וסחר בבני אדם משמש היום כבית גידול לאסירים הולכי על ארבע. צבי האלדברה הענקיים הובאו לכאן בעבר מאיי סישל ומשמשים היום כאטרקציה ומוקד משיכה לתיירים. משקל של צב זכר בוגר עומד על כ-250 קילוגרם וגילו יכול להגיע לכ-200 שנה. שמורת יער הגשם ג'וזני במרכז זנזיבר מאכלס בתוכו את קופי הקולובוס אדומי הגב הנדירים. הקולובוס נחשב לייצור חברתי ואוכלוסייתו נעמדת בין 1,000 ל-1,500 פרטים. האי זנזיבר יקרא גם אי התבלינים, ולסיום הטיול שלנו ביקרנו בחוות תבלינים שם ביצע איש הפרפר מופע מדהים על העצים. Hakuna matata tambo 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 bana habari gani nzuri sana atuwageni na karibishwa ndani bayetu hakuna matata tambo nzuri sana wageni na karibishwa Kenya yetu Hakuna matata, hanyeti jambo, jambo kwana.